רוצה להגיע עד אלייך ולצעוק כמו חולה, תנו הכל, שימו גול. מה קורה צהובים? טוב, ברוכים הבאים לפינה שלנו, צהוב עולה! אנרגיות חדשות, אווירה חדשה, מאמן חדש. בעזרת השם, היום מתפוצצים על המגרש. אני מעריך 3-4 לנו, אני מקווה שאני לא טועה. ומפה דרך חדשה, תשמעו לי את ההימורים שלכם למשחק הזה. על המכבי! להגיע עד אלייך ולצעוק כמו חולה, תנו הכל, שימו גול. על המכבי!